את תופסת! יואו, דוגיו! אתם תתקררו שם בחוץ! תיכנסו פנימה! תיזהרו, חבר'ה. הספורטאים האלה משחקים קשוח. הנה, קחו מגבות! בסדר, סירו מפרס, איפה היינו? היי לארי, תגיד, מה קורה כאן? טוב, אני מנסה ללמד את הטיפשים האלה שהמוח הוא השריר החשוב ביותר בגוף. המוח הוא לא שריר, הוא איבר אורגני. היום אנחנו מאמנים את האינטלקט שלנו. יחד עם השיר הקלאסי, לאבא שלי יהיה סולם. לאן הסולם מגיע? לאמא שלו? לעשתה את הנפט הימית? אליי? את תופסת. אתה תופס. אתה תופס. אתה תופס. מה אתם עושים? משחקים תופסת. לאבא שלי יש סולם, קבלתי! אתה תופס! תחשוב מהר! אתה תופס! או, עכשיו תורי, אחים! תפסתי! אתה תופס! ודוגיות, תעשו לי טובה ואל תחזרו! המשחק הזה קשה מדי! תפסתי! מחנה האלמוגים, סדרה חדשה!